אז אני גם הכנתי דברים לומר, אבל אני אדבר קצר, כי הכל צריך להיות בפרופורציה. אני מדברת על עצמי. כמה דברים על מצוקה, כמה מילים על חסך, הרבה משפטים על התעמרות. הלו? מישהו שומע אותי? האומנים, המוסיקאים, היוצרים נקראים להתנדב לנוער במצוקה, לעמותות חברתיות, נכנסים בצבא, לפעמים אפילו לכנסת, והמוכשרים שבינינו נקראים לבדר את ראש הממשלה ואורחיו. אתם זוכרים שכאשר ידיד הנפש של מדינה שלמה, כאשר הגיע לארץ נשיא חזון המעש והסלפי, הוזמנה במיוחד שירי מימון שלנו לשיר אחרי ארוחת הערב. היא מהמשפחה שלנו. היום היא בבית, אדוני. היא בבית. היא ספונה בביתה וכך גם עמיתיה, הפועלים, הכותבים, המשננים, המנגנים. אתה תותח. אתה יודע שהאהבה תנצח. גם אנחנו באנו מאהבה. אנחנו באנו כי האהבה שלנו לתרבות תנצח. שיר שנכתב בירושלים, ינקלה רוטבליט, והלחין אותו יאיר רוזנבלום, דוד רבושי. תשטוף את האפר מן העיניים, בנימין זאב. תשטוף את האפר מן העיניים, תפתח את הלב ותגיד לי, ככה ראית? ככה חזית? ככה רצית? אני לוקח שטר של מאה, מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך. חוזה המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, מאיפה יש לו כוח להיות חוזה? תביט אל הישר אל העיניים, בנימין זאב. תביט אל הישר אל העיניים, כמו אבא אוהב, ותגיד לי, כמה רצית, כמה בכית, כמה שתית? אני לוקח שתי שניות, מביט על התמונה, אני מביט היטב עליך. חוזה המדינה, יהודי יקר כזה, עם זקן עד החזה, יהודי כל כך רזה, למסע הזה. תשתה איתי כוסית אחת לחיים, בנימין זאב. תשתה איתי כוסית אחת לחיים, תפתח את הלב ותסביר לי, איך לא נפלת? לא התבלבלת? איך לא כשלת? אני לוקח שטר של מאה, מביט על התמונה, שנהיה מדינה נורמלית, שאלה אפילו יהיה במדינה שלנו אפילו גנב עברי ראשון. אז יש לי הודעה. אדוני החוזה בנימין זאב, לגנב העברי הראשון כבר ניקו את השליש, בלילה מלכה עברייה מסתובבת בכביש, ושוטר עברי ראשון הבריח לכלך השיש, אבל בינתיים נוספו עוד כמה דברים, לא נעים לי להטריד אותך. ראש ממשלה אחד, אולי שניים? ניצב, שר, נשיא, בשחיתויות, אדוני, עברנו את השיא, והמלכות של הלילה הן מכל מין, מכל סגנון. והגנב העברי הראשון הוא בהחלט לא האחרון. שטוף את האפר מן העיניים, בנימין זאב.
לחשוב את העבר עיניי עיניי תפתח את הלב ותגיד לי ככה ראית, ככה חזית, ככה רצית אני לוקח שטר של מאה מביט על התמונה אני מביט היטב עליך חוזה המדינה יהודי יקר כזה עם זקן עד החזה יהודי כל כך רזה מאיפה יש לו כוח להיות חוזה מאיפה יש לו כוח להיות חוזה